יפה. והנה אתם יודעים שלכל חבר בקיבוץ יש פיסת דשא על יד הבית. אתם ודאי גם מכירים את הפתגם, הדשא של השכן ירוק יותר. אני הייתי מקפיד על זה, שהדשא של השכן שלי תמיד יהיה ירוק יותר. שלא ידמה לי שאני שואף למשהו שיש לשכן שלי, שאני נורא רוצה. לא. הדשא של השכן שלי ירוק יותר, נקודה. מה הייתי עושה? הייתי מצהיב את הדשא שלי ליתר ביטחון. איך הייתי משיג את האפקט המדהים? הייתי מצמיא את הדשא שלי. וכך הדשא שלי נהיה ירקרק ושרוע, והדשא של השכן שלי, מה זה ירוק? שחור. הוא היה משקה אותו, היה מדשן אותו, היה עושה לו את הציפורניים. כל עשב היה עומד אצלו דום מתוח, שפיץ דוקר את הכחלחלה, ואצלי גרסה רפויה, מה שהיית אומר באנגלית soft version, ירקרק ושרוע. אבל מה, אני הייתי יוצא מהבית לעת ערב, הייתי מסתכל על הדשא שלי, הייתי מסתכל על הדשא של השכן שלי, והייתי מבסוט. הדשא של השכן שלי ירוק יותר. אני בסדר, לפחות כלל אחד בחיים אני מחזיק אחד לאחד. כך עוברים עליי, כן. כך עוברים עליי יומיים שלושה של הרגשת בסדר. בינתיים הדשא שלי זוחל מירקרק לצהבהב, מצהבהב לצהוב, מצהוב לחום. וזה מתחיל לעצבן את השכן בני, חבר מסור מהשורה, שאם יש ספק מי פה חקלאי יותר טוב, אז אין ספק. בני חקלאי יותר טוב, הדשא שלו ירוק יותר. אבל דשא חום זה כבר באמת פצע על הלחיים של הקיבוץ, כפי שאפשר להגיד, וכך בא אליי יום אחד בני, ואומר לי, מאיר, תראה איך הדשא שלך נראה. זה בשביל הפה. לא צבע, לא צורה. זרוק עליו טיפת מים, גרגר דשן קימי, ותראה איך שהוא תופס צבע, הוא התכוון להגיד לי כשהוא צובט לי בלחיים. אני מעיף לו את האצבעות מהלחיים, האפרסק שלי, ואני אומר לו, לא בני, אני עושה את זה בכוונה. הוא אומר לי, מה, אתה רוצה להגיד לי שאתה חוסך במים? אני אומר לו, בני, אני חוסך במים, אני מזל דגים, בני. אני לא נרדם בלי קלטת עם פכפוך מים חיים ונוזלים מלבנון. לא, אני רק מקפיד שהדשא של השכן שלי יהיה ירוק יותר. ואז אני רואה את הבארות השחורות של הזעם באישונים שלו מתפרצות החוצה, שוטפות אותי בשתיקה, אבל בזעם. אני יודע למה הוא כעס עליי. למה אני הייתי בכלל הזה אחד לאחד. הדשא של השכן שלי ירוק יותר. אבל את בני, חבר מסור מהשורה, העפתי מהכלל הזה, כי הדשא של השכן של בני תמיד צהוב יותר עד חום. וכך מוצא את עצמו בני, חבר מסור מהשורה, מחוץ לכלל, לא משנה, כלל כלשהו. הוא עוד מתאהב חריגים. תשקע את הדשא. אני אומר לו, לא. הוא אומר לי, תגיד, אתה נורמלי? אני אומר לו, לא. מה אתה חושב, שאני לא נורמלי להיות נורמלי? אני לא נורמלי. ככה אני מבסוט מהברקה שלי כמו שאתם, אני רואה, אבל בני בכלל לא היה מבסוט. יצא לי מהתמונה ואולי 2 דקות עברו, 3, טלפון מהמרפאה, תבוא דחוף. אני בא למרפאה, כל ועדת בריאות, 2 נציגים מהמזכירות, 2 בלבן שלא הכרתי. אומרים לי, מאיר, אם אתה רוצה להתאשפז, מבחינתנו זה... לפעמים, אתם יודעים, במחזמר לא משלימים את הביטויים, אלא באמצעות תנועות של כוריאוגרפיה. אם אתה רוצה להתאשפז, מבחינתנו זה... או משהו כזה, בכל אופן. אני שואל...
אני שואל, מה חברים, מה רוצים חברים מחבר? אומרים לי, השכן שלך אומר, שאתה אומר, שאתה לא נורמלי. אני אומר להם, נכון, מה אתם חושבים שאני לא נורמלי להיות נורמלי? אני לא נורמלי. את זה, אני מודה, צעקתי. אז ראיתי שהם עשו סימן לשניים בלבן, ותוך אולי שנייה, שניותיים, שקעתי בערפל ענוג, צמרירי ורח ורדרד, נטול הכרה, נטול השתונות, נטול מחשבות, נטולות, והתעוררתי במוסד לשיקום. וצריך להגיד לכם, לא היו לי ימים טובים בחיים כמו הימים שעשיתי במוסד לשיקום. כל פיפס שלי היו רושמים, כל תנועה שלי היו מתייחסים. אני רק הייתי עושה, היו רצים אליי שניים. בשפיות הייתי יכול לצעוק שעות, תסתכלו עליי, ואף אחד לא היה, מה, כלום. במוסד לשיקום כל פיפס שלי היו רושמים. אפשר להגיד, עשיתי חיים משוגעים. כל כך טוב שחשקה נפשי לצאת, לראות אם זה באמת זה לפני שאני חותם קבע. אז עשיתי את עצמי שפוי, לא פרויקט מי יודע איזה. הלכתי למבדקי שפיות, שאלו אותי בין היתר כמה זה. חשבו שתפסו פראייר, אבל אני קצת משהו בפיזיקה עוד זוכר. התחלתי להתרטט עם זה, לתפוס עם זה יציבות, וזה שקשק לי קצת את האפורים הלבנבנים שלי ואיבדתי את הריכוז. אז זרקתי ניחוש 3.7. הם מסתכלים ואומרים, קרוב? כל הכבוד. כל הכבוד, קרוב.